לא, בכף יד, רק כף יד, רק כף יד. לחזור לאמצע, תכיני בזמן. בואי מלמטה, יפה. כן. אז תראי פה הכנה קצת מאוחרת, תעשי הכנות יותר מוקדמות טיפה. אין העברת משקל מספקת. להתחלף. לא רע, קדימה שלומי. כן, אתה יכול גם לקחת מלמטה, תיקח גם וגם, אתה לא חייב לעלות על כל כדור. תן לו לרדת גם. בסדר? טוב, להתחלף.